מר עצלן לא יכול לישון עוד. מה גברת נהדרת ומר חזק עושים בחוץ בשעה כה מוקדמת? הנה הוא בא. הם קבעו פגישה עם מר חיש. מוכנים? בהחלט, אך מר עצלן לא הגיע. למה הוא לא פותח לנו? השאירי זאת לי, גברת נהדרת. זה לא יאמן. למר עצלן באמת מאוד מאוד קשה לקום בבוקר. בגללו עוד נאחר. היי, מר עצלן, קום כבר, אנא קום בבקשה. ובכן, אתה סוף סוף מוכן ליציאה שלנו, מר עצלן? תעלו בבקשה, כבר צהריים, הגיע הזמן הארוחה. צהריים? אני גובע. אני מכיר מקום קטן שבו עושים חביתיות ממולאות ריבת פטל הכי טובות בעולם. זה נשמע מצוין, נכון מר עצלן? ניכנס. מה בדבר מר עצלן? אין מזל, הוא ישן חזק מדי. החביתית הזאת נפלאה. איזה מילוי. הייתי אוכל לפחות תריסר כאלה. סלח לי מר חזק, אנחנו כבר צריכים ללכת. ומה עכשיו מר חיש? זאת הפתעה. אנא מר חיש, ספר לנו. לא, כי זו לא תהיה הפתעה. אתה כה סודי, מר חיש. טירה עתיקה מימי הביניים. או, אז זו ההפתעה שלך. את זה אסור שתפסיד, מר עצלן. בואו אחריי. זה נפלא, מר חיש. זו החצר. הביטו על התותחים האלה. כאן המלך אכל. מעניין אם הוא אכל חביתיות. בואו מכאן להמשך הסיור. מיטת המלך. זה חומר חזק. ועכשיו כולם למגדל. ראו את הנוף. לא אוכל לטפס לשם. הרשי לי לעזור לך, גברת נהדרת. או, מר חזק. תודה, מר חזק. ובכן, גבירותיי ורבותיי, הסיור נגמר, הביתה. איפה מר עצלן? הנה הוא שם. בגללך, מר עצלן, איחרנו שוב. אני תשושה ביותר. ובאותו הלילה כולם הלכו לישון מוקדם, כולם חוץ ממר עצלן. מאחר שהוא ישן כל היום, מר עצלן אינו עייף בלילה, והוא צופה בטלוויזיה בקלטת החביבה עליו. נכון, זו הקלטת של עצמו כשהוא ישן. לילה טוב, מר עצלן.